חברים, מי שרוצה להמשיך להאמין שהטילים שפגעו בישראל הגיעו מאיראן, מתימן או מכל אויב אחר, שידפדף הלאה את הסרטון הזה, כי אחרי צפייה כאן, העובדות כאן נשברו הרבה אמונות שהיה לכם על האויב שלנו, וכמובן על המדינה שאנחנו חיים בה. בסרטון כאן אתם תראו את המחקר האחרון שעשה מתן גורודיש, הוא גם עשה תחקיר דומה ומרתק על השביעי באוקטובר לפני מעל שנה. הסרטון מעט ארוך, אז אם תרצו לראות חלקים שלו על כפול 2, תוכלו ללחוץ על צד ימין או על צד שמאל ארוך על המסך, והוא פשוט יעביר לכם אותו על כפול 2. הנה, בוא נזיר, איפה זה? אנחנו יודעים מעצמנו. היום אנחנו נדבר על האם יש באמת טילים מאיראן או שהטילים הם מטוסים. פתח דבר, באמת פצצות מתפוצצות, טילים נורים ואנשים נהרגים. אני רוצה להשתתף בצערם של משפחות הנרצחים ולאחל רפואה שלמה לפצועים. זה השקף של השורה התחתונה, ועליו כמובן אני אבסס את כל ההרצאה. אז איך הם עושים זאת? נזק קל ומזערי. שיגור של קליפות ברזל לשמיים ופיצוץ עצמי, מטוסים משגרים נורים היורדים למטה נראים כמו קליפות ברזל, זריקת גרוטאות ממטוס או הנחת גרוטאות בשטח על מנת לדמות טילים שנפלו. נזק בינוני עד כבד מאוד, קליפות ברזל חוזרות למטה ופוגעות בקרקע, מטוסים משגרים פצצות או טילים הפוגעים פגיעות נקודתיות, ומטוסים משגרים פצצות ואקום טרמובריות המעידות חלק גדול מהבניינים ומהסביבה. אף טיל לא מגיע מאיראן, הכל אחיזת עיניים, ואנחנו נדבר על זה בפרקים. נתחיל, מה הנרטיב הקיים שאנחנו יודעים? אנחנו יודעים שיש לנו מספר שכבות הגנה אוויריות שמגנות על מדינת ישראל, יש את כיפת ברזל לטווח של 40 קילומטר, יש את קלע דוד ל-300 קילומטר, יש את חץ 2 ל-2000 קילומטר, וחץ 3 ל-2400 קילומטר, וככה אתם יכולים לראות את זה פה בגרף על גבי המפה. אנחנו נתחיל לדבר ונפתח בדוקטור ראובן פדהצור זיכרונו לברכה, הוא היה טייס, פרשן, מרצה וחוקר לענייני ביטחון. בואו תראו מה הוא אומר על טילי הפטריוט ב-1991, השקר עוד מתחיל משם. תזכיר לי קצת את מה שקרה ב-91. ב-91 דיווחו לנו שאחוז ההצלחה של הפטריוט היה 96%. ולאחר עבודה מאומצת שאחד מהשלושה, פרופסור פוסטול הוביל, בין השאר על ניתוח של סרטי וידאו, הגענו לכך שאחוז הצלחה היה 0. אחוז הצלחה היה 0. נמשיך. מה הוא אומר על כיפת ברזל? בכל המקרים שבהם יש פיצוץ, שלכאורה זה העירות, זה פיצוץ. זה שמכינו לו קו. זה שאנחנו היינו משוכנעים שזו הצלחה, זה בסופו של דבר פיצוץ עצמי של כיפת ברזל. שממילא מתוכננת להתפוצץ אחרי כמה זמן, ואין עוד מקום שבו ליד הפיצוץ הזה יש גם פיצוץ של הרקטה עצמה, אז כנראה היא לא הרקטה התוקפת. בהמשך הרעיון, זה השורות התחתונות ברעיון שלו פה, תמיד פיצוץ עצמי, אין פיצוץ ליד טיל אויב, מסלולים, זה בהמשך, זה פשוט לא היה לי זמן להראות, מסלולים מאוד משונים וחסרי סיכוי, ומסלול בירידה אין שום סיכוי לפגוע. נמשיך. דוקטור ראובן פדהצור נהרג בתאונת דרכים בעת שירד מאופנועו ורכב חולף פגע בו. האם זו תאונת דרכים תמימה או שמא מעורב איש תכלת? לעולם לא נדע. דוקטור מוטי שפר, מדען טילים, חתן פרס ביטחון ישראל, כבר לפני 11 שנה הוא דיבר על זה שכיפת ברזל זה בלוף, ובלוף לא הרתה כלום, עשו עליו מספר כתבות כבר לפני 11 שנה. בואו תראו מה הוא מדבר על... מה שקורה זה ככה. כיפת ברזל. כשלים קונספטואליים בתכנון, כיפת ברזל לא מסוגלת לייצר מפגשים עם המטרות, ועל כן היא לא מיירטת אף מטרה. בשורות התחתונות זה המשך הרעיון שלו, כשל תכנוני לא יכולה לייצר מפגשים, לא מיירטת אף מטרה, דובר צה"ל מכריז זהירות על 90% מהמקרים שללא נזק, טריק א', כל פיצוץ בשמיים זהירות מוצלח, טריק ב', שטחים פתוחים. שתי הסיבות הפיזיקליות לפי דוקטור מוטי שפר, למה אי אפשר לפגוע בטיל אויב, אחד, לכיפה שקליפת ברזל אין ראש ביות אלקטרומגנטי, ואין לה תקשורת עם המקם הקרקעי. כאן הוא עשה ניתוח של רש"ק של כיפת ברזל משנת 2018, כפי שאתם יכולים לראות מהעובדה שכיסוי ראש הביות הגיע לקרקע יחד עם המיירט עולה שאין ראש ביות, אין תקשורת עם הקרקע, אין ניהוג קדמי ואין מרום קרבה, כלומר כיפת ברזל לא יכולה ליירט שום דבר. גנרל רוסי, כיפת ברזל היא בלוף. גנרל רוסי, הגנרל אנדרי נשאל בתקשורת הרוסית האם כדאי היה לרוסיה להציב מערכת כיפת ברזל, הגנרל השיב בזלזול בוטה כי כיפת ברזל מפספסת כל יום,
הישראלים מסתירים את האמת ולא אומרים על זה כלום כי הם מתביישים, זו מערכת הגנה שקיבלה שיווק טוב, זה מה שהוא חושב על כיפת ברזל שהיא בלוף. בואו עכשיו נמשיך למוטי שפר חזרה, זה כבר מהתקופה עכשיו, בואו נשמע, או לפני כמה חודשים, בואו נראה מה היירוטים. אז כשאני רואה יירוט... אתה לא רואה יירוט, אתה לא רואה יירוט, תשכח מזה, אתה לא רואה יירוט. מה שאתה רואה זה כיפות ברזל, שמשוגרות ממשגרים בצדדים שונים כדי לייצר הצטלבויות בשמיים. כלומר, יכול להיות דבר כזה במרחק של קילומטר, ויגידו לנו שהיה יירוט. מה הוא חושב על טילי חץ באפריל 2024 לפני שנה בהתקפה הגדולה של איראן לכאורה? עכשיו, במתקפה מגננה שהייתה ב-14, רבותיי, אף אחד לא ראה ולא הראה שום מנוע של חץ 2 או חץ 3. נכון. זה אומר שבכלל לא שיקרו אותם. לא שיקרו אותם בכלל. כי ידעו שהם לא עובדים ולא רצו שיהיו ביזיונות. וזה מעכשיו עכשיו, מה הוא חושב על מערך טילי הגנה ביוני 2025, ופה העלו אותו בטעות דרך אגב, או שבטעות או לא בטעות, וחלק כמובן הורידו אותו ישר מהתקשורת, בוא נשמע. זה אומר שבעצם אין חץ. לא שאין חץ, אין שום דבר, גם כיפת ברזל, תהיה לנביא, חץ 3, חץ 4, אף אחד מהצינורות האלה לא מסוגל כלום. אוקיי, והורידו אותו ישר אחרי הדבר הזה, הורידו אותו ישר מהשידור. אוקיי, בואו עכשיו נראה קליפת ברזל ברמת הגולן דצמבר 2023. בואו תראו, בגלל שהצלם פה באיזשהו מוצב הוא מאוד גבוה יחסית לשיגור, ממש רואים את כל הקליפת ברזל במעופה למעלה, ובואו תראו שפשוט לא פוגע בכלום ומתפוצץ פיצוץ עצמי. בואו נראה. צילום ממש יפה. וואו, תראו, תנו עולה. זיקוק דינור, סתם פיצוץ עצמי אשר לא פוגע בשום טיל אויב כמו תמיד. הבהרה חשובה, כל הכוחות הטקטיים שבסוללות כיפת ברזל, כל החיילים באמת ובתמים מאמינים שטילי כיפת ברזל פוגעים בטילי אויב ואין להם מושג מה באמת קורה. רק הבכירים בצבא, במערכת הביטחון, בחברות הביטחוניות והאויב יודעים את הבלוף. אז איך הם עושים זאת? חלק שני. הכל, אבל הכל אחיזת עיניים. דוקטרינת אלם ומורה, הפחדה פסיכולוגית. אלם ומורה היא דוקטרינה ואסטרטגיה צבאית שעקרונותיה הם הפעלת כוח וגילוי עוצמה במטרה להרוס את רצונו של היריב להילחם או להתנגד בדרכים שהן פסיכולוגיות בעיקרן. המבצע הצבאי המכונה בשם אלם ומורה החל את הפלישה האמריקאית לעיראק ב-2003 אחרי 9/11. מה היה באמת 9/11? תתחילו לחקור. זה מה שעושים לנו בדרכים שהן פסיכולוגיות בעיקרן, זה מה שעושים לנו. אז איך הם עושים זה? בעוד פעם נחזור, נזק קל ומזערי, שיגור של קליפות ברזל לשמיים ופיצוץ עצמי, מטוסים משגרים נורים היורדים למטה נראים כמו קליפות ברזל, זריקת גרוטאות ממטוס או הנחת גרוטאות על מנת לדמות טילים שנפלו, קליפות ברזל חוזרות למטה ופוגעות בקרקע, מטוסים משגרים פצצות או טילים הפוגעים פגיעות נקודתיות, ומטוסים משגרים פצצות ואקום טרמובריות המעידות חלק גדול מבניינים. אף טיל כאמור לא מגיע מאיראן. שיגור של קליפות ברזל לשמיים ופיצוץ עצמי. המטרות: הונאה, יירוטים בשמיים, הפחדה, קולות בומים ונזק נפילות חלקי טילים על הקרקע. בואו תראו לפני כשנה מעל קריית שמונה. זיקוקי דינור ביום העצמאות. רסיס 50 מטר מביתי, הדבר הזה נפל 50 מטר מהבית שלי, זה נפל על הכביש, גם לא פגע באוטו, אם זה היה פוגע על ראש של בן אדם או על מישהו, זה היה פשוט הורג אותו. תראו איזה סכנת נפשות המערכת הזאת של קליפת ברזל, נדבר על זה בהמשך. רש"ק טיפש מלפני שנה וחצי, תראו מה זה, אין פה אפילו כלום, אין פה רש"ק, פשוט רש"ק אין בו כלום. 2. מטוסים משגרים נורים היורדים למטה נראים כמו קליפות ברזל. המטרות: הונאה והפחדה, ראיית טילי אויב רבים ההולכים לפגוע, נזק מינימלי, נורים בקושי גורמים לנזק. בואו אנחנו נראה עכשיו שתי דוגמאות למטוסים המשגרים נורים
זה לא קשור למלחמה ואיני יודע ממתי זה ומאיפה, אבל הפואנטה פה היא להראות שמטוסים משגרים נורים. בואו נראה את הדוגמה השנייה. וכמובן הנורים האלה, תשימו לב, רואים להם שיש שובל, ופשוט הם מתחילים לרדת למטה כמובן. עכשיו נחזור למלחמה, בואו נראה את הנורים האלה בשמיים אצלנו. מה זה? מה זה הכמות הזאת? מה זה? אני בשוק. לא, זה נראה כמו אש. יואו. זה בביתי מאלקנה. אבא תראה, אני שמעת את כל המסתכלים. פשוט אחיזת עיניים. ובואו נבטים לפני 8 חודשים באוקטובר 2024, בואו נראה. אחי, נפילות קשות בנבטים, שומע? וואו, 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 וואו! עכשיו הנורים האלה לא באמת עושים נזק, אוקיי? אומרים לנו שלא, זה הרבה טילים או טיל מהאטמוספירה שחזר מהאטמוספירה וכולו התפרק מהירות, ופשוט זה השברים, לא, זה פשוט נורים, הנורים ממטוסים, וככה עושים לנו אחיזת עיניים. נמשיך. 3. זריקת גרוטאות ממטוס או הנחת גרוטאות על מנת לדמות טילים שנפלו. המטרות, הונאה, טילי אויב נפלו בישראל, ונזק קל, נפילת חלקי גרוטאות על הקרקע, קטלני מאוד, במידה ונופל על הראש. פיזיקה, עוצמת הפגיעה בקרקע מורכבת מחיבור של שתי אנרגיות, קינטית ופוטנציאלית, המורכבת מ3 משתנים של העצם, המסה, המהירות והגובה שהעצם נמצא בו. ככל שאחד המשתנים גדול יותר, כך האנרגיה הכללית גדלה יותר, וכך עוצמת הפגיעה תהיה גדולה יותר. בואו נראה את הדבר הזה לפני 5 חודשים, אוקיי, טיל שנכנס פה לגג רעפים, נראה את הכתבה, מיכל שמה לב רק בהליכת הבוקר, חלק עצום מהטיל נפל על גג ביתה, ובואו ניכנס לתוך הכתבה, במהלך הלילה היא טוענת, לא שמעו רעש חריג, ורק בבוקר גילו, חלק עצום מהטיל החוטי נחת להם על גג הבית, וגרם לנזק כבד מאוד. עכשיו, לא רק שהאנרגיה של הטיל הייתה אמורה להרוס את הבית, הם גם אפילו לא שמעו אפילו רעש חריג, לא שמעו כלום, רק בבוקר הם ראו פתאום את הטיל מבצבץ מהגג שלהם, זה פשוט גרוטאה שהושלכה ממטוס, בכל נראה לא מגובה רב, ואז האנרגיה הקינטית שלה, האנרגיה הפוטנציאלית לא הייתה כזאת גדולה, בגלל שפשוט מושלך, המהירות התחלתית היא 0, ולכן אין פה הרבה אנרגיה קינטית, יש, אבל אין הרבה אנרגיה קינטית, ולכן זה הנזק הקטן שהוא עשה, זה הטיל אמיתי, בין אם זה טיל אמיתי ובין אם זה יורט, זה אמור להרוס את כל הבית. חלק מגרוטאה ששברה קורת גג באלקנה לפני כמה ימים אצלנו, זה הקורת גג וזה הגרוטאה, דרך אגב ביררתי, הצמיג הזה הוא שייך לבעל הבית, אבל זה הגרוטאה שנחתה באלקנה ושברה קורת בטון. גרוטאות נוספות שהיו ביישוב שלי באלקנה, כמובן אין שום נזק פה בדבר הזה, כל הארץ גרוטאות, נפילות בשומרון, תראו את הדבר הזה ותראו את הגרוטאה הזאת שפשוט לא גרמה לשום נזק לפרגולה או לגדר, אשרי המאמין. אז אתם רוצים להגיד לי שזה נפל מהשמיים, אוקיי, טיל בין אם יורד ובין אם לא, יצא מאיראן ונכנס ככה בין הפרגולה ובין הגדר, אשרי המאמין. לדעתי זה פשוט ההסבר ההגיוני היחיד, זה פשוט הונח כאן, פשוט הונח באמצע, ואז פתאום בהזקות אנשים ראו את הדבר הזה, כי אין הסבר, גם אם זה היה נופל מהשמיים סתם כגרוטאה, זה היה הורס את הפרגולה ואת המעקה. ובאריאל, פה הם היו לארג'ים, לפחות המעקה התעקם, אוקיי, למרות שלא בטוח, יכול להיות שהמעקה הזה פשוט היה עקום קודם, פשוט המסה הענקית שלו שנופלת, אם זה היה באמת טיל מאיראן, זה היה אמור לעשות כזה שבר, כזה מכתש, כזה הריסה, אבל אתם רואים זה פשוט נח כאן על האדמה, שום נזק. וטיל מתימן לפני מספר חודשים, תסתכלו על הדבר הזה, אפילו המעקה הבטיחות לא נפגע. איך מעקה הבטיחות לא יתקן? הדבר הזה פשוט זה טיל שהונח במשאית על המעקה, בזמן שהיה אזעקות, הגיעה משאית של הממסד, שמה פשוט מהמטען שלה את הדבר הזה, ואז אחרי סוף האזעקות, תראו טיל נפל מאיראן או מתימן פה, זה פשוט גרוטאות, או שמפילים אותם מהמטוס בגובה נמוך, במהירות לא גבוהה כל כך, זה פשוט גרוטאה, או שפשוט מניחים אותם בזמן האזעקות. אין הסבר אחר להסביר למה כזה מסה גדולה פשוט לא יקמה אפילו מעקה. קליפות ברזל חוזרות למטה ופוגעות בקרקע. המטרות, הונאה, טילי אויב נפלו בישראל, הפחדה, קולות בומים וראיית טילי אויב פוגעים, ונזק, פגיעה בבניינים, באנשים ובציוד. שימו לב שכאשר טיל קליפת ברזל נופל חזרה, הוא נופל בצורה איטית יחסית.
ציטוט מתוך ספרו של ג'ורג' אורוול 1984. פעם אחת כי הזכיר במקרה את המלחמה נגד אירואסיה, היא הבהילה אותו באמירה כבדרך אגב שלדעתה המלחמה לא מתרחשת. פצצות הרקטות שנפלו מדי יום על לונדון כנראה נורו על ידי ממשלת אוקיאנה עצמה רק כדי להפחיד את האנשים. מה שספר 1984 פשוט מגלה לנו מה הממסד הולך לעשות לנו, רק פשוט תקראו, לא צריך להיות חכם מזה, פשוט לקרוא ולראות כל מה שרשום בספר למעשה הם עושים לנו, פשוט רמזים הם נתנו לנו. אוקיי, טיל קליפת ברזל חוזר ופוגע. ولا تعلق كيبات برزيل علق ولا رجعت عليهم بشرفي. איני יודע מה הם אמרו בערבית, אבל הם פשוט צוחקים עלינו ועל זה שקליפת ברזל חוזרת למטה. עוד צילום נוסף, צילום אחר של טיל קליפת ברזל חוזר ופוגע. תסתכלו על השניים האלה כאן. לפני כשנה טיל קליפת ברזל חוזר ופוגע. לפני כ10 חודשים טיל פגע בספינת דבורה והרג חייל, זיכרונו לברכה. בואו רק תראו את זה. לפני כחצי שנה טיל קליפת ברזל חוזר ופוגע. זה דרך אגב, לפני שאני מתחיל, זה באמת התיעוד אחד היפים, שפשוט רואים את כל המעוף שלו מההתחלה עד הסוף של קליפת ברזל, רואים כמובן את השובל, בואו נראה. על רקע שמיים מעוננים. אנחנו פשוט פוגעים בעצמנו. טיל קליפת ברזל נוסף חוזר ופוגע. הוא נפל פה במערס הלכת. הם נפלו פה. וסיכום של עד, לצערי אני לא יודע מי זה כי פשוט שלחו לי את הסרטון הזה, אני לא יודע מה המקור שלו, אבל הוא מסכם ממש יפה, נשמיע את זה גם פעמיים כי הסוף שלו גם יפה. זה כיפת ברזל. הנה, זה יורד פה, זה אנחנו יורים על עצמנו. זה אנחנו יורים על עצמנו בני, ובואו נראה עוד פעם את זה. הנה, זה יורד פה, זה אנחנו יורים על עצמנו. אנחנו יורים על עצמנו. מופע מרעיב של זיקוקי דינור, בואו נראה מה עשו לנו ברמת גן. תראו את כל הקליפות ברזל, פשוט זיקוקי דינור. השאלה שכל אחד צריך לשאול את עצמו, למה בכלל יורים קליפת ברזל? הרי זה בכלל לא יעיל נגד טילים בליסטיים של 2,000 קילומטר. שימו לב, הם משתמשים ב-95% מהפירוטכניקה שאתם רואים בשמיים, אתם רואים קליפות ברזל. אני שואל אתכם את השאלה הזאת, כל מערכת נשק אחרת עם כל כך הרבה תקלות ופגיעות עצמיות הייתה נסגרת, היו זורקים אותה מכל המדרגות, אז למה משאירים את המערכת הכושלת הזאת שפגעה באנשים ובציוד ובנזק ומפחידה אותנו כל הזמן? למה משאירים את המערכת הזאת? הנדסת תודעה, הפחדה פסיכולוגית. אם זו הייתה מערכת נשק אמיתית, היו מזמן כבר זורקים אותה, אבל היא עומדת במשימות שלה להפחיד אותנו ולהנדס לנו את התודעה. לכן קליפת ברזל עדיין לצערי נשארת איתנו.